משה, צריך להעיר את הבנות? בוקר טוב. בוקר טוב. מה, הייתה פה השכמה? פשוט לא רציתי לפספס את ההסעה כדי לא להטריח אותכם. ואני כבר אחרי אימון קוצ'ר, כי מאוד חשוב שתהיו גאים בי. ולי ממש חשוב התור ללאנג'י על היום. את נראית נפלאה, אמא. וואו. כן, ממש. מדהימה. בוקר טוב. יופי. אז הכל טוב? כן, מעולה. בטח. איתך? מה? נו, תגידי כבר אם את מסכימה או לא. אמרנו לא לשאול אותה, נכון? סבלנות. שור, להתנהג רגיל. מה לא מובן בלהתנהג רגיל? את לא יכולה לסתום לשנייה אחת. עכשיו, שאתם רבות, זה להתנהג רגיל. לאמא שלכן יש פגישה חשובה היום, אז תניחו לה. מה זה קשור אחד לשני? אם זה לא קשור, אז תגידי להן. אם את מסכימה לערוץ יוטיוב שלהן, וזהו. החלטתי שנראה. מה זה נראה? אם אני לא צריכה לעשות כלום, רק להיות אני, והן עושות את מה שהן לא עושות, אז שיעשו ונראה. זאת לא תשובה ברורה. כן או לא? בדרכה שלה, היא אמרה כן. לא, אני לא אמרתי כן. אמרת כן? לא אמרתי כן, אמרתי נראה. אוקיי, יש לנו עם מה לעבוד פה. אמא מדיחה, התחלנו. איפה? מי? מי זה? מי זה? מה נהיה? אני לא מוצאת את הקול שלה. Da-ba-da-da-da.